אנו מכריזים בזאת על הבית בידינו. אנו הסדר. צלם שצילם על פילם או על שיקופית היה צריך לחשוב לפני שהוא מצלם, כי במצלמה היה לו 36 תמונות. היינו בבית הלבן, זה תראי, זה נסיעה הראשונה שלי לבית הלבן ב-1969. הנה, זה הצילום שאתה מצלם אותו ונגמר לך הסרט. אתה לא יכול לצלם עוד תמונה. צילמתי את התמונה הזו, אף צלם לא הספיק, הלכתי לפתח את זה בוושינגטון פוסט, וכל העיתונים השתמשו בתמונה הזו, כי לצלמים אחרים נגמר הסרט, לא היה. זאת אומרת, אבל כשצילמתי את זה, לא ידעתי שזה יהפוך לצילום כזה חשוב. אתה יודע למה הם צחקו כל חיים? זו שאלה טיפשית של אחד העיתונאים, הם צחקו עליה. זה, אני לא יודע מה זה. אתה גם לא מתרכז בשאלות כשאתה מצלם. אתה צריך להחליט ברגע הנכון מתי לצלם.